בגימנסיה גרמנית, וגם אצלנו... איפה זה? ברדאוס היה גימנסיה גרמנית. את למדת איתנו? לא. לא. זה היה בית ספר אנטישמי של גרמנים כבר. היו הרבה גרמנים בבוקובינה, אז הם עזבו את הבוקובינה, היטלר עשה את ה... אורדידו. רייכסטויצ'ה. הם היו עשירים, ובמיק היה שם כבר כזה מפותח גרמני, הוא עשה מהם... מי? דרך, היטלר. למה? כי הוא... לקח אותם לגרמניה. לקח אותם, הם השאירו כל העושר, נתנו ככה. למה הם השאירו? הגרמנים שלנו בשביל זה. הגרמנים שילמו להם. גרמניה קיבלה כסף, אבל הם לא. והם חזרו לגרמניה? כן. זה פטריאטר... מי הפטריאטר איתו? אורזידו, זאת אומרת, אווירה, לא שעוברים לדירה לדירה, איך אומרים? טרנספר, בדיוק, הם עשו טרנספר, בדיוק, זה היה טרנספר, והאונגלית לשוואר הזה, ואני זוכרת אנשים שחזרו, דיסקטיקה, המשרתת של מאסקה, שהיא עושה היה עכשיו, אפילו פה מלה מספרת לי, היא בת 94, 10 שנים יותר מבוגרת ממני, ויש לה אינפקציה בשן, יש לה כל השיניים בפה, פשוט עוזרת לי לתת לי, אבל היא פוחדת לקחת אנטיביוטיקה. למה? שלא יעשה לה הרבה, רע לה, יש לה כל מיני בעיות, אבל יש לה, אז מלא אומרת, מה היא בוכה? היא רוצה למות, היא מספרת שהיא רוצה למות, זה לא חיים, אבל כשיש משהו, אז היא פוחדת לקחת אנטיביוטיקה, אנחנו צוחקים מזה. אה, אלה שם. אבל שמעתי שהגרמנים, כל אלה שהביאו אותם לשם, חלק הרגו בדרך. כן, כן, כן. לנו היה דרכת ובר אוברמילר, היה מנהל של תחנת הקמח שם, איפה שאבא שלי. אז אנחנו היינו ביחסים טובים איתו ועם אשתו, ולא היה בת, שהייתה נשואה שמה בכבר הזה הגרמני, אני הרבה זמן ראיתי אצלה, שאלה עכשיו הולכת להרדיה הזאת, אני זוכרת. אתה מקליט את זה. אני זוכרת. אני מספר את החיים שלה. אבל היא משתמשת במונחים שלה. מונחים בסדר גמור. מה, היא לא פולניה, היא... הייתי שם אורחת מאוד מפובדת אצלהם, אבל הם עזבו אחר כך, הוא היה חולה אסתמה, מילר הזה, לא, איך אומרים מילר? תוכן. תוכן. כן. הוא היה מנהל שם הרבה שנים, אבל הוא היה קתולי, אשתו הייתה אבנגלית, ותמיד היה ביניהם בכלל הדעת היה סכסוכים. ולא כל כך רחוק. עכשיו, אנטישמית, משטר רע. כי אני זוכרת שהבת... יפה, האבנגליסטים הם לא שונאי יהודים. לא, היא לא אבנגליסטים, מה שהוא... אז מי? אבנגליסטים זה אבנגליסטים? לא, זה אבנגלי שכירתי, זה משהו אחר. זה קצת רפורמה מהקתוליות, אבל אבנגליסטים זה משהו אחר. זאת אומרת, זה כן, אבל זה... הם דקים. כן, והאבנגלים האלה הם בכלל לא דתיים היו, רק אנטישמים. הוא היה אבנגלי גם, היטלר. הוא לא סבל את הקתולים. מה ההבדל ביניהם? יש הבדל גדול. במה? מאוד גדול. הכנסייה שלהם וכל הזה, תראי, הם שייכים לוותיקן, הקתולים. ו-
האבנגלים, זה היה אז לותר וקלווין, שהוא עשה רפורמה. זה כמו אצל היהודים יש כל מיני. אבל הם לא עושים את הזהו, וגם לא. אלה עושים את הסלאפ עם שלוש הזהו. לא, הרומנים עושים, זה אורתודוקסים. הנה, יש גם אורתודוקס כמו ברוסיה. אז גם שונה מהקתולים, הקתולים של בינה, למשל. יש הבדל גדול ושונים ביניהם. הם לא, כמו ככה. זה תמיד. כן. למשת בכוונה את הסיסה פה? תראי, הכי הכי דתיים וחזקים זה אלה ששייכים לוותיקן, כי הוותיקן מאוד עשיר. היתר הם רק קיימים, אני חושבת, דרך תרומות, דרך יתר כל האלה. אבל אתה אומר, מה ההבדל? הבדל גדול. כי הלכתי גם לבית כנסת כזה וגם לכנסייה קתולית וגם לכנסייה אבנגלית. אני הייתי וגם רומנית. היה שם יש הבדלים. הרחם והאופטקסי. יא, במקום צלב, אצל האבנגלים היה תרנגול על ה... על הצלב למעלה, על הראש של הכנסייה. והם גם, יש להם את הפאטר אונזר, שאומרים, מתפללים את זה שלהם, עם נאמן לספאטר, זונס וזיילים גייסס, והאבנגלים, הם גם לא מכירים במריה, רק בישו. הם לא, זאת אומרת, זה... אבל יש להם איזה מרכז, שזה שם יושב האפיפיור שלהם? כן, יש, יש, כן. יש, יש. שם בכבר הזה הם היו מאוד עשירים ונקיים, ומאוד מסודרים. ביניהם היה חברה, בית ספר היה שלהם. והגרמנים. הם היו חייבים לתת את ה... תרומה. לא, ללמוד גם רומנית. אבל זה היה שפה השנייה, השפה הראשונה היה אצלהם גרמנית. היה להם שמה, ואחר כך לא נשאר מהם כלום. הקאטלר הזה הוא נשאר עוד בדרך, שמעתי. קיבל התקפת אסטמה. בדרך לגרמניה? כי לגרמניה. באיזה שנה זה היה? זה היה. ב-41, איזה 41, אנחנו כבר לא, מתי זה היה לפני שאנחנו היינו בטרנסניסטריה? נו כן, אומרת, אנחנו יצאנו לטרנסניסט ב-41, וזה היה ב-40, 39-40. אז מה, הבטיחו להם... כלום זידלו, לבוא על דירה. יישוב מחדש. כן. ומה... הם באו אחר כך לגרמניה, היו, מישהו הגיע כבר, היו מאוד מאוד, והיה איזה משרתת אצל איפה שאני גרתי, אז היא חזרה, היא הייתה בחורה, שכנה, רווקה. קטיקה, רווקה, והיא חזרה, היא סיפרה איך היא חזרה, וזהו, והיא נשארה אצל המשפחה הזאת, עד המוות שלה, אבל לא היה לה כלום. היא הייתה משרתת שם, רק מיטה היה לה. בשביל המיטה היא שירתה. קטינקה. אני זוכרת, היא הייתה עושה לי שוקו בבוקר, והיה לה תמיד ידיים מבצל. אז לא, אני זוכרת, גם ככה היה לי רע בבוקר, שאני הצטרכתי ללכת. אני לפני כל בחינה וכל דבר היה לי רע. כמו היום שאני צריכה לנסוע גם רע לי. אז הייתי ממצב כזה שאני קיבלתי אותו גם, זה לא סתם.